זיהוי משתמשים. Identity Awareness. המטרה היא שהפיירוול יוכל לזהות את המשתמשים לפי היוזר שלהם, לפי השיוך בדומיין קונטרולר, באקטיב דירקטורי, לא רק לפי כתובת IP. למה זה טוב? כי אנשים מחליפים עמדות, עוברים ממקום למקום, ואנחנו רוצים שהחוק יתפוס בכל מצב. ערך המוסף שגם מאוד משמעותי זה שגם הלוגים יהיו לפי יוזרים. זאת אומרת, אם זה עמדה שמתחלפים באנשים, אז יוזר מסוים מתיישב, אנחנו רואים לוגים לא רק על ה-IP, אלא גם על היוזר שלו. אנחנו יכולים לקבוע חוקים לפי קבוצות של משתמשים. אפשר להגדיר מי מורשה ליוטיוב, מי מרשה פייסבוק. אנחנו נגדיר את זה ברמת הפיירוול והוא יזהה את היוזר. איך הוא עושה את זה? אנחנו מוסיפים בהגדרות של הסמארט קונסול, מוסיפים לו את הדומיין קונטרולר. מחברים אותו לדומיין עם יוזר וסיסמה עם הרשאות. במעבדה הזאת נשתמש באדמיניסטרטור, אבל מומלץ להקים יוזר יהודי שלא משנים לו את הסיסמה והוא רק לפיירוול הספציפי. אם יש כמה פיירוול מניסיון, עדיף שלכל פיירוול יהיה את היוזר משלו. בואו נראה איך עושים את זה. אנחנו נוסיף בלייד שנקרא Identity Awareness, נחבר את השרת, נוסיף תמיכה בחיבור מרחוק לפי משתמשים. שכחתי להוסיף פה הוספת חוק לפי משתמשים ובדיקה. אז בואו נוסיף את זה ויאללה לעבודה. אז יש לנו סמארט קונסול, אנחנו הולכים לאובייקט של הגטווי, כאן אובייקט הוא קלאסטר, מהמעבדה של הקלאסטרים, אני מוסיף פה Identity Awareness. יש לנו AD Query, יש אפשרות לזיהוי משתמשים בדפדפן, זאת אומרת, פותחים דפדפן, ניגשים ל-URL של הפיירוול, שמים יוזר וסיסמה, מסורבל מאוד, פחות פופולרי, יש אפשרות להתקין איזשהו agent על שרתי טרמינל, כי זה אותו טרמינל משמש הרבה יוזרים. הפונקציה הכי קלאסית זה AD Query. היוזר לא יודע שהוא הזדהה גם מול הפיירוול, הוא עושה לוגין לדומיין, ובזמן שהוא עשה לוגין לדומיין, פיירוול מתשאל את ה-DC, איזה יוזר עשה לוגין. ברגע שהיוזר הזה עושה לוגוף, זה נמחק ממנו. הרשומה הזאת נמחקת ממנו, ואז הפיירוול מוחק אותה גם. ויוזר אחר מתיישב על המחשב, אז הוא רושם רשומה, וככה הפיירוול יודע איזה יוזר עובד על כל מחשב. כל זה מתבצע מאחורי הקלעים. אני אוסיף פה את הדומיין קונטרולר שלי, יניב לב לוקל, אדמיניסטרטור, מה שאמרתי, עדיף יוזר לכל פיירוול, יוזר יהודי ל-Identity Awareness. בכדי שזה יעבוד, ה-DNS שלנו גם במנג'מנט וגם בגייטווי צריכים להיות השרת דומיין קונטרולר שאותו אנחנו מתשאלים. זה הבסיס שיניב לב לוקל הזה יענה לנו. אם נפנה לגוגל DNS הוא לא מכיר את יניב לב לוקל, אז זה הדומיין קונטרולר שלנו. תכף נראה אם זה לא עובד, נוודא שזה מה ש...